שמי רבקה יהב, ואני עומדת בראש המרכז הקליני הבינתחומי של הפקולטה למדעי הרווחה והבריאות באוניברסיטת חיפה. הייחודיות של הפרויקט הוא באיתור מוקדם של ילדים שמגלים בעיות התנהגותיות, רגשיות, סנסומוטוריות ושפתיות בסביבתם הטבעית בגן. הצוות שלנו, שכולל קלינאית תקשורת, מרפאה בעיסוק, פסיכולוגית, עובדת סוציאלית, נכנס לגן, כך שנמנעת גם הסטיגמה. הילד מטופל בסביבתו הטבעית. הפרויקט עזר לילדים להיות מבחינה חברתית הרבה יותר מקובלים ולסגור את הפער בו הם נמצאים ואת היכולת שלהם גם לתקשר. כל פעם כשאני נכנסת לגן, אני מתמוגגת מחדש ואני נרגשת לראות את האושר בעיני הילדים שמצליחים לשחק כשותפים שווים, שהם יכולים להשתתף במפגשי הגן בלי להתבייש לענות, בלי לפחד שתקעו להם המילים. זה גורם לי אושר רב וזו זכות גדולה. אנחנו מקנים כלים גם לצוות החינוכי וגם להורים. מטפלים בילד, ובכך אנחנו מאפשרים לו לגשר על הפער שאילולא ההתערבות שלנו היה נגרר לבית הספר והיה פוגם גם בתפקוד של הילד וגם בדימוי העצמי שלו. החזון הוא לרשת את כל גני הילדים בישראל עם מרפאות בעיסוק, קלינאיות תקשורת ופסיכולוגים שיוכלו לאתר את הילדים בשלב ראשוני ולתת להם את הטיפול המתאים בגן הילדים בסביבתם הטבעית. לראות ילדים שלא החזיקו עיפרון כהלכה, שלא ידעו לדבר, מדברים, משחקים בחצר, משתלבים עם ילדים אחרים, זאת הנאה מאוד גדולה לצוות שלי ולי.